אוקיי, ברוכות וברוכים הבאים לוובינר ככה שעוסק, רגע, אני רק מסדר את המצגת, לוובינר שעוסק ב-HR KPIs, באמת משנה DNA, כל העולם באמת של ניהול משאבי אנוש, מנוהל דאטה, מנוהל מפות דרכים, זה ככה הדבר שאנחנו נעסוק בו היום בשעה הקרובה, אנחנו פה עד 4, נעשה מאמצים מאוד מאוד גדולים להעביר את התוכן ככה עד 10 ולהשאיר מקום לשאלות. רגע, למה היא לא עוברת לי? מעולה. אז למי שעוד לא מכיר או עוד לא מכירה, אני הילה מיטרני ונמצאת איתנו חלי, ככה חלי תעשי שלום. נמצאת איתנו חלי קרן, אנחנו שתינו יועצות ארגוניות, משתפות הרבה מאוד פעולה, ככה משלימות אחת את השנייה בכל מיני נושאים. שתינו בעלות ניסיון רב בעולמות של HR בתוך ארגונים. בסדר? חלי הייתה סמנכ"ל משאבי אנוש בארגון תעשייתי גדול, אני ניהלתי פיתוח ארגוני בארגונים תעשייתיים גדולים. אז אנחנו מגיעות מתוך ארגונים, מגיעות מתוך משאבי אנוש וצוותי משאבי אנוש, ואת כל הדבר הזה ואת כל הניסיון ובאמת ככה הידע שלנו שצברנו בשנות הניסיון שלנו בתוך ארגונים, אנחנו מביאות איתנו לעולם של ייעוץ ארגוני. היום אנחנו שתינו כמובן עצמאיות שעובדות גם לחוד אבל גם הרבה מאוד לשמחתנו ביחד. אני אבקש שתשתיקו ככה, אני לא רוצה אתה לא להשתיק, רוצה? תשתיק גם את חלי, אז אני מאוד אשמח אם תשתיקו, אם תדאגו ככה להישאר על שקט. אז זה ככה למי שעוד לא מכיר, על מה אנחנו נדבר בשעה הקרובה. אז בשעה הקרובה אנחנו נדבר על HR KPIs, קודם כל מה זה אומר. בסדר? קצת על ההיסטוריה של KPIs, מאיפה מגיעים KPIs בכלל, מצוינות תפעולית כמובן, ו-HR KPIs בפרט. נדבר ככה על הגדרות, נדבר על מדדים, על מה זה אומר. מה אמילי שלנו, למי שעוד לא מכירה, עוד לא מכיר, אמילי זה אני, מה יוצא לי מזה. אז מה אמילי שלנו ב-HR, בעבודה עם KPIs? טרנספורמציה, אז איזה תוצרים, איזה תפוקות יש לנו מהעבודה עם KPIs, וכמובן, הדובדבן שבקצפת, נדבר על HR KPIs הלכה למעשה. ממש נזכור דוגמאות ל-HR KPIs, נזכור דשבורדים, וממש בסיום סיומת אקסל אחד קטן שעושה הבדל גדול. אז החתול החמוד של אליסה בארץ הפלאות, אנחנו מאוד אוהבות ככה לפתוח איתו באמת הדרכות שעוסקות בעולמות של מטרות ושל ככה חזון, וגם בטח בעולמות של KPI. אז אליס, את תואי להגיד לי בבקשה באיזו דרך עליי ללכת. זה תלוי במידה רבה לאן את רוצה להגיע, אמר החתול. לא כל כך אכפת לי, אמרה אליס, אם כך אז לא משנה באיזה דרך תלכי. זייג'ר KPIs בין היתר עוזר לנו לסמן מה חשוב לנו, לאן אנחנו רוצות ללכת ורוצים ללכת, ואיך אנחנו וגם את הדרך ואיך אנחנו מתכוונות ומתכוונים להגיע לשם. לא עוברת לי המצגת. טרנספורמציה בתפיסת ה-HR מאינטואיטיבי למבוסס נתונים. לא ראיתי את נעמה פה, יכול להיות שהיא עוד תעלה, אבל יש נעמה, היא מנהלת משאבי אנוש שאני מלווה ככה ומכירה כבר המון שנים, והיא כל פעם אומרת לי, אנחנו ב-HR מדברות ומדברים ברגוש רגשתי, וזה תמיד נורא מצחיק אותי, וזה נכון. יש לנו אינטואיציה, ויש לנו אינטואיציה ניהולית ואינטואיציה מקצועית, ואנחנו הרבה פעמים מדברות ומדברים בעולם הזה של האינטואיציה, וזה על הכיפק וזה עובד לנו, ובאמת אנחנו מרגישות כל מיני דברים שקורים בארגון, אבל מי שיושב מולנו מדבר בשפה אחרת. מי שיושב איתנו בשולחן ההנהלה, הם בדרך כלל אנשים שמגיעים מהעולמות של תפעול, מהעולמות של כספים, מהעולמות של הביזנס, והם מדברים בנתונים, נתונים. אז באמת מה שהיה הוא לא מה שיהיה, וכמה שאנחנו נלמד יותר לדבר את השפה הזו של הנתונים, ייטיב לנו וייטיב למיצוב שלנו בארגון, כמובן. כאלו שתוצאים מהשתק. כן, ראיתי. אז בואו נעשה בריף מהיר מהמקרו למיקרו. נעשה את זה מהיר רק כדי לשייך את זה לעולמות שמהם אנחנו יוצאים ויוצאות. אז אנחנו כן, ה-KPI זה יוצא מעולמות המצוינות התפעולית. זה טרנד מאוד מאוד
חשוב וחדשני, הוא הגיע מעולמות התעשייה, הרבה מאוד טרנדים הגיעו מיפן. מה שזה נותן לנו, ודרך אגב, זה לא מעט זלג בשני העשורים האחרונים, גם לארגוני שירות, ארגוני לוגיסטיקה, זה נמצא גם בהייטק והרבה סטארט-אפים, ותכף נבין למה. אז ה-KPIs, הילה? כן, רגע, אני עונה לצ'אט תוך כדי. אנחנו מדברים על מצוינות תפעולית, שזו חתירה בלתי פוסקת לשיפור מתמיד. פעם זה היה TQM, היום זה מצוינות תפעולית, אפשר לראות את זה בהרבה מתודות שתכף נדבר עליהן, אבל כן זו הנקודה, מצוינות ושיפור מתמיד. המילה אופטימיזציה היא מילה גדולה, אבל אנחנו מדברים על להגיע לטוב שאנחנו יכולים על פני מדדים שבחרנו כקריטיים, ולדעת לקרוא להם בשם ולהגדיר אותם. כמובן להניע יוזמות של שיפור מתמיד, תכף נעמוד עוד שנייה על ההון האנושי ועל המשמעות שלו. סטנדרטיזציה יחד עם אופטימיזציה הן באות ביחד, הסטנדרטיזציה הן של שיטות עבודה, אופטימיזציה של תהליכים, ולבסוף המימד האנושי. המימד האנושי שפה מתחבר אלינו למשאבי אנוש, גם פנימה וגם החוצה. תכף הילה ואני ממש נפרט את זה ונראה לכם הלכה למעשה איך זה קורה. אז במבט כזה של 5 שניות, KPIs הם חלק מחבורה מאוד מכובדת של מודלים וטרנדים במצוינות תפעולית. חלק מכם מכירים הארגונים שלכם, חלק שמעתם, חלק בטח שולטים אם זה הוטמע בארגונים שאתם עובדים בהם, וזה חלק מתרבות הניהול. בין החבורה נמצאים סטנדרטיזציה שזו טכניקה בפני עצמה, גמבל, לין, KPIs, 5S, קייזן, ועוד הרבה מתודולוגיות, ורצינו להראות לכם את החבורה כדי שנדע מאיפה אנחנו יוצאים. אבל אנחנו נתמקד ב-KPIs, וה-KPIs שזה Key Performance Indicators, כלי ניהולי, גרידה, ממש ניהולי, מעשי, שמאפשר שליטה מלאה לנעשה, לא רק שליטה, אלא גם בעיקר מניעה, איתור מגמות, והיכולת לחבר פתרונות באמת לליבה, לשורש הבעיות ולצרכים. אנחנו בעזרת ה-KPIs מגדירים את מה שאנחנו רוצים להשיג, אנחנו יודעים לטרגט גם מדד וגם מטרה שהוא אמור להגיע אליה, ובמדידה מתמשכת אנחנו חותרים לשיפור מתמיד על להגעה להישגים שהגדרנו. זה מייצר לנו עוד הרבה דברים שתכף נתעכב עליהם, אבל כמובן הערכה, הסקת מסקנות והרבה מאוד תגובתיות להבדיל מכיבוי שריפות. היכולת למנוע ב-HR להבדיל מלהגיב. אז מה האמילי הארגוני? נעבור עליו מהר לפני שנגיע לאמילי המשאבי אנושי. ברמה הארגונית, כשארגון מטמיע KPIs, הילה, אם את יכולה לפתוח את כולם, הארגון יודע לעצור רגע ולהגדיר מה המדדים הכי חשובים לליבת העשייה שלו, על מנת שהוא יגיע לתוצאות, לא רק שהוא יגדיר לעצמם, אלא מעבר למה שהוא יגדיר, אלא מעבר לכל שיעור. המדדים מאפשרים לנו למדוד ביצועים, שמאפשרים לנו לבצע הערכה. הערכה והנתונים מאפשרים לנו לעשות אנליזות. האנליזות מייצרות לנו את הבסיס לאופטימיזציה ולקביעת יעדים. היעדים הם בדיוק הבסיס לתוכניות עבודה ולאסטרטגיה. הם בדיוק הבסיסים המאוד משמעותיים לצמיחה של הארגון. אז מה יוצא לנו מזה?
והיריעה כל כך רחבה. אני באופן אישי יכולה לדבר על זה, הילה יודעת, שבועות ללא הפסקה. החלטנו להתמקד בשישה מובילים, אבל האוקיינוס הוא כחול. הראשון הוא באמת מעבר מניהול אינטואיטיבי. היכולת שלנו לבוא ולהגיד למנהל, תשמע, יש איזה עניין, יש יותר מדי תחלופה, אני רואה שעובדים עוזבים. כשאני עושה את השיחות לסיבות, זה נוגע בקשר האישי. מאוד קשה לייצר שיח אינטואיטיבי בלבלים האלה כשאנחנו נוגעים בנושאים מאוד מאוד קריטיים, אישיים, יכולות ניהול. אנחנו מדברות על תחלופה, לא רק בלספור לנו כמשאבי אנוש, שלא אחת זוכות לביקורת ואומרים לנו, תשמעו, העובדים שאתם מביאים לא מספיק טובים, בגלל זה יש תחלופה. אנחנו מייצרות מעבר מאוד מאוד מבוסס נתונים וגורמים לשותפות יוצאת דופן בלקיחת אחריות עם המנהלים. מה עוד יש פה? זה HR בפוש, במקום להגיב, לפעול אסטרטגית למול מגמות, קטנת תחלופת עובדים בהחלט, היכולת לרתום מנהלים, דיברתי על זה קודם, ובאמת השפעה משמעותית על תרבות הארגון, ייצור של שפה ניהולית אחידה, תכף אנחנו נרחיב על זה, שקיפות ושיתוף בנתונים, מעבר לשפה מספרית שמראה מגמות, ובהתאם למגמות אנחנו נציב פתרונות. זו טרנספורמציה, ובאמת מיצוב. היכולת שלנו לעבור למגרש שיודע לעשות אנליזות ודאטה, מודלינג ניהולי, היכולת לעבוד בשיקוף ולתת פתרונות למול נתונים. ובשורה התחתונה והמאוד משמעותית, זה מגרש שמשפיע בצורה מדידה על שורת הרווח ועל היכולת של הארגון לעמוד ביעדים העסקיים. ואם פעם לא ידענו לכמת ולמדוד את הערך שלנו לביזנס, ה-KPIs יודעים לעשות את זה יופי. אז בואו נצא לדרך. מגדירים KPIs, ואנחנו תכף נראה ממש ממש רשימות של KPIs ככה ארגונים, ואני רוצה לשאול רגע, לפני שאנחנו צוללות לשקפים ול-KPIs שאנחנו הכנו לכם, מוזמנים להוציא מהשטק או לכתוב בצ'אט, ואני רוצה לשמוע מה אתם מודדות או מודדים היום. מה אתם מודדות או מודדים היום בארגון? מוזמנים לכתוב בצ'אט. אם אתם תחלופת עובדים, אוקיי, מה עוד? מה חוץ מתחלופת עובדים? time to hire, מעקב אחרי למידה, מעקב לומדות, אחלה, ותק, שביעות רצון. שביעות רצון ממה? קלי. איזה שביעות רצון? ג'נדר, אוקיי. וואלה, אני לא ראיתי אותך. סקר שביעות רצון ומחוברות, מעולה. חוויית עובד, עלויות שכר מול מחירות, היי לאור. מעולה, מעולה. אני אשאל רגע, האם את כל מה שהיעדרויות, האם את כל מה שאתם מודדות או מודדים, אתם גם מציגות או מציגים? האם אתם מודדות את זה עבורכם או עבורכן, או שאתם מציגות, ואם כן, לא תמיד מציגים? אוקיי. גם וגם. מעולה. בעבר כן הצגתי הכל, והיום? ברמה החודשית, אוקיי, קליטות ישירות, היום פחות, מציגים ברמה רבעונית, מציגים בהנהלה. אז יש פה באמת ככה הרבה מאוד תשובות, והתשובות הן מאוד מאוד מגוונות, ואין תשובה אחת נכונה, בסדר? אין באמת תשובה אחת נכונה, יש כל מיני אפשרויות, זה תלוי. זה תלוי בארגון, ובכלל אנחנו מציעות לא למדוד את עצמכם לדעת, אלא למדוד את הדברים הנכונים והמדויקים, ולהציג את הדברים הנכונים והמדויקים לקהל היעד שלנו, בסדר? כי יש הבדל אם אנחנו מציגות ברמה חודשית, או אנחנו מציגות ברמה רבעונית, או אנחנו עובדות על דשבורד שהוא דשבורד ניהולי שכל הזמן, ואנחנו נציג עוד מהדשבורדים, דשבורד ניהולי שיש למנהלים ולמנהלות, והם יכולים לראות אותו כל הזמן ובכל רגע נתון. אז רגע לעשות קצת סדר. אני רוצה רגע לדבר על המונחים של יעילות ואפקטיביות. מה זה אפקטיביות? תרשמו בצ'אט. מה זה אפקטיביות? שאלה טריוויאלית, נכון? אז יאללה, תרשמו. מה זה אומר? להשיג את המטרה. אוקיי. עוד. מה זה אפקטיביות?
אוקיי. אז רגע לפני ככה שאנחנו מדברות על מדדים ועל HR KPIs, נדבר רגע על המונחים של יעילות ואפקטיביות, כי אני חושבת שצריך למדוד, אנחנו חושבות שצריך למדוד גם וגם, בסדר? והמדדים שלנו צריכים להראות גם יעילות וגם אפקטיביות. יעילות, efficiency, מתייחסת לשימוש המושכל והנכון בנתונים, במשאבים, בסדר? במשאבים שיש לנו בכסף, בזמן, באנשים וכולי. אפקטיביות אומרת, אני רוצה לוודא שהמשאבים האלה מופנים באמת להשגת המטרות שלי, אוקיי? ובמדדים שאנחנו נמדוד, אנחנו נסתכל גם על מדדי יעילות וגם על מדדי אפקטיביות. מדדי יעילות מתייחסים לעמידה בתקציב, לחיסכון בעלויות, למספר אנשים בהדרכה, לקיצור משך גיוס למשרה, למדידה של משך גיוס למשרה. אנחנו מודדות ומודדים את יעילות השימוש במשאבים. מדדים של אפקטיביות מודדים את גיוס של האנשים הנכונים, זאת אומרת, האם האנשים שגייסנו הם אכן מתאימים למשרות, האם אנחנו עובדים ומשמרים את האנשים שלנו, האם ההדרכות שלנו, לא רק האם אנשים הגיעו והם היו שמחים, האם המטרות שלנו הושגו בהדרכה, מחוברות ארגונית זה מדד של אפקטיביות, אז אנחנו מודדים פעולות שאנחנו עושות, שאכן משיגות לנו את התוצאות הרצויות לנו. אז דבר אחד להסתכל עליו, כשאנחנו בוחרות מדדים, הוא מדדי יעילות ומדדי אפקטיביות, שיהיו לנו גם וגם, שיהיה תמהיל שהוא תמהיל נכון. הדבר השני, בתחום ה-HR יש שני סוגים של KPIs. הסוג הראשון של KPIs זה אנחנו מודדות את הפעילות שלנו, אוקיי? את ה-HR KPIs. האם גייסנו מספיק מהר? האם גייסנו נכון? האם קיימנו מספיק הדרכות? האם עמדנו בתוכנית הרווחה השנתית? זאת אומרת, רגע מדדים לגבי הפעילות שלנו, האם אנחנו נותנות את השירות הטוב והמיטיב והנכון והמועיל לארגון שבו אנחנו פועלות. אבל ב-HR יש עוד מדד. אוקיי? ועוד סוגים של מדדים. וזה ה-Workforce Analytics, שהם רלוונטיים לכלל הארגון. וזה מתמקד ביצירת התובנות העסקיות לגבי האנשים בארגון. למשל, דיברתם קודם על מדדים של גיוון, של ג'נדר, של גילאים, בסדר? אז זה מדד שהוא לא מדד של HR, הוא לא מדד של פעילות משאבי אנוש בהכרח, הוא מדד ארגוני. אם אנחנו מדברות על שימור עובדים במחלקות, לא HR הם אלה שמשמרים את העובדים, יש לנו תרומה משמעותית, אבל בוודאי ובוודאי שזה לא יושב עלינו. מי שהיה בוובינר שעסק במחוברות, יודע ש70% מהנושא של מחוברות ושימור האנשים בארגון יושב דווקא אצל המנהלות והמנהלים. אבל המדדים האלה והמדידה וההצגה של הנושאים האלה, של ה-KPI, זה יושב אצלנו, אוקיי? אחלה. בואו נסתכל ככה כמה על באמת כמה מדדים לדוגמה. חלי? קדימה. אז בחרנו, הילה ואני, רגע, סליחה, לפני זה אמרתם, כתבתם לי שלא שומעים אותי טוב, שומעים אותי יותר טוב? אני שומעת אוקיי, אותך בסדר. אוקיי, יופי, מעולה, תודה. בחרנו להתייחס לשלושה תחומים. אני אדבר על השניים הראשונים ונתחיל בגיוס ותחלופה. יש אין סוף מדדים. בתהליך עצמו צריך לעצור רגע ולחשוב מה חשוב לנו, מה פוגע בנו, מה היינו רוצים לשנות, ואיפה זה נוגע בביזנס, איפה זה נוגע ממש איפה זה פוגע בליבת העשייה. אז בואו נציג, אני אפתח, הילה, תוכלי לפתוח את כולם בבקשה? בואו נפתח את כל 8 המדדים, בחרנו לציין כאן היקף תחלופה, עלויות תחלופה, תכף אני ארחיב על שניהם, אפקטיביות מקורות גיוס, משך זמן לרעיון ראשון, משך זמן לגיוס מלא, תוקף ניבוי של מבדקים, רעיונות, תהליכי מיון, אחוז תחלופת עובדים בטווח קליטה, כשאנחנו מגדירים מראש 3 חודשים, חצי שנה, שנה, זו נקודה קריטית מאוד מאוד, וכמובן התאמת מועמד למשרה. אבל בואו נעצור רגע ונדבר על היקף תחלופה,
והתפלגות לפי מחלקות. אני לא אחת מגיעה לנושא ה-KPI דווקא ממנהלות משאבי אנוש שפונות ומדברות על עומסים יוצאי דופן בכל מה שקשור לגיוס, על עשייה שהיא כבר מעבר לכל שיעור של המחלקה שלהן בתחום הגיוס, חדשנות, טכנולוגיה, כל מה שהן יכולות, ועדיין שני דברים קורים. דבר הראשון הוא קושי מאוד גדול למלא את התקנים, והאירוע השני הוא חוסר שביעות רצון מאיכות העובדים. לא אחת אנחנו שומעות שמגיע כל עובד רק עם דופק, שהוא לא עומד בפרופיל, שהמנהל נאלץ להתפשר כי כל מה שהבאנו לא מתאים, אז זה הרע במיעוטו. ברגע שאנחנו עוצרות שנייה ומודדות היקף תחלופה בארגון לפי מחלקות, אנחנו יכולות לעצור ולשקף ולשתף בנתונים ברמה הארגונית מנהלים, ופשוט רק להראות מגמות. מהר מאוד כשאנחנו יודעות למדוד את מספר מסיימי העסקה, מפוטרים, מתפטרים, לפי רבעון, לפי חודשים, למול התקנים הנדרשים, ולמול הגיוס שמתבצע במקביל, לא אחת מנהלות משאבי אנוש מסתכלות עליי פעורות פה ואומרות לי, שנה שלמה פול גז בניוטרל, כי גייסנו 60 ונפרדנו מ-63. זאת אומרת שהיכולת שלנו לעצור, לרתום את המנהלים, לשקף מגמות של תחלופה, של סיומי העסקה, של תנועה החוצה, לפי מחלקות, לפי מנהלים, זה game changer, ממש. אנחנו נרחיב על זה אם נצליח בהמשך. הנושא של עלויות תחלופה הוא פרמטר יוצא דופן. הוא מזיז אותנו מזירה שמדברת על כמויות לזירה שמדברת בכסף. כשאנחנו יודעות למדוד את עלויות הגיוס ועלויות התחלופה, אם זה במודל של עלויות שכר, של עלות מעביד, של 3 חודשי קליטה, פלוס הוצאות שוטפות, קבועות, אם יש נסיעות, סיבוס, הסעות, ביגוד, אנחנו לא יודעות מה, הוצאות גיוס שקשורות בחברות השמה, פרסום, שעות גיוס שלנו ב-HR, שעות חפיפה. אנחנו מדברות על זה שעובד בלתי מקצועי עולה לארגון בסביבות בין 35 ל-40 אלף שקלים. בואו נדבר על מהנדס, בואו נדבר על מנהל ביניים, בואו נדבר על תעשיות שעלויות השכר הרבה יותר גבוהות מהממוצע, ובואו אנחנו מדברים על מאות אלפי שקלים בשנה, שחצי מהן יכולות להישאר בנט פרופיט הארגוני, רבע מהן יכולות להיות מושקעות בשימור ובפיתוח מסלולי קידום של עובדים בארגון, ורבע יוקדשו לגיוס כשאנחנו יודעים למדוד תחלופה. אפקטיביות מקורות גיוס, אני מניחה שכולם וכולם מבינים את הפרמטר, אבל המדד הזה יודע לכוון אותנו מאוד נכון, מדויק, לא רק למי שנותן מענה כמותי, ולא רק למי שמחזר אחרינו ברמה היומית, אלא באמת למול תוצאות ארוכות טווח, אפשר לסדר את המדד לפי הצורך. בואו נעבור לגיוס ותחלופה. סליחה, נסיים גיוס ותחלופה, ונעבור, הילה. רגע. זה שקף שאני רוצה עוד שנייה להתעכב עליו, זה נתון מ-2022, אבל הוא מספיק חזק ומשמעותי. אנחנו מדברים על ממוצע של 40,000 שקלים עלות. עכשיו, אני רוצה שנבין, העלות הזו יוצאת מהנט פרופיט, מהרווח הנקי של החברה. עכשיו אנחנו עולים וגדלים בגודל ההוצאה, תלוי בתפקיד, וכשאנחנו מדברים על עלויות של 200 עד 400% בנושא בכירים, זה לא פחות כואב בניהול ביניים ובדרג מקצועי. הפרמטר הבא שאני רוצה לדבר עליו
זה שכר והטבות. כשאנחנו מדברים על שכר והטבות אנחנו יכולות לבחור כל מדד. אפשר רק פשוט שאלה על השקף הקודם? בטח. רק להבין מה נחשב שם לדרג ביניים? הנה, אני בדיוק עונה לך בצ'אט. כן. דרג ביניים הוא עוד פעם תלוי בהגדרה הארגונית, אבל מי שאינו חבר הנהלה, ושוב תלוי במבנה הארגוני ובהסתעפויות שלו, דרג ביניים מנהל צוותים אה, עד ל... או שוב, תלוי בגודל הארגון, אבל עד להנהלה, עד לצוות הנהלה. עד לצוות הנהלה. זאת אומרת, אם הוא לא יושב בהנהלה, אז זה לא נחשב לדרג בכיר. אבל שוב, זה גמיש וזה עניין תפיסתי ותרבותי, ואת יכולה להגדיר, יש גם דרג זוטר, יש ארגונים הרבה יותר מסועפים, שיש למשל מנהלי צוותים ותתי מנהלי מחלקות, ואז זה נחשב לזוטר, ואחר כך יש מנהלי מחלקות ויש מנהלי אגפים, וזה נחשב ביניים, ורק מעל נחשב לבכיר, שזה צוותי הנהלה. אור לצורך העניין, יש לי... אור לצורך העניין בארגון שלך, אז אנחנו מדברים על VPs שהם בכירים ועל דירקטורים שהם גם בכירים, בסדר? דרג ביניים זה הרמות מתחת. בסדר, תודה. עוד שאלות? אז יאללה, בואו נעבור מהר לפרמטר הבא כדי שנוכל להספיק. אנחנו בסדר עם הזמן. כשאנחנו מדברים על שכר והטבות, הילה תפתחי את כולם בבקשה, כדי ש... ושוב, בחרנו 6 מדדים, יש כל כך הרבה, האוקיינוס הוא כחול, אתה שומע אבל אותי? בואו נדבר על ארגונים שיש בהם עובדים שעתיים. HR KPIs שמודד שעות חריגות, שעות נוספות, שעות מנורמלות, זה היכולת שלנו לאתר חריגות לפני שהן קורות, לפני סוף החודש, ולמול החריגה לעצור ולבחון פתרונות ולהבין למה החריגות קורות. אם יש גידול בפרויקטים או בתפוקה, זה מסביר את זה ואפשר למתוח את המדד, אבל אם זה למול שגרות תפוקה או לחילופין ירידה בפעילות וגידול בשעות חריגות נוספות או מנורמלות, אז זה המקום לעצור באמצע החודש, בסוף חודש, בסוף רבעון, ולא לאחר תקופה מאוד מאוד ארוכה שיכולה להיות לא מבוקרת, וזה המקום. ממש זה המקום. הנושא של הוגנות שכר, בנצ'מרקים, העניין של בדיקת מספר ימי חופש למול תקנים, למול נהלים, לראות גידול פתאום מחלקתי למול שנים קודמות, בחודשים שאין בהם חגים, לראות שזו מגמה, לדעת לעצור ולהתבונן, זה בדיוק מה שה-HR KPIs בתחום השכר, שעות עבודה והטבות מאפשר לנו למדוד. אני חושבת שאם אנחנו מדברים בכל העולמות, כשאנחנו מתחילים לדבר על הוגנות, זה כבר המקומות שבהם השכר נוגע בעולמות של התרבות, בעולמות של הערכים, בעולמות של הפיתוח, וזה בהחלט ככה, אם דיברנו קודם על HR KPIs ועל Workforce Analytics, אז יש פה גם נכנס ה-culture, בסדר? ואיך אנחנו מודדות ואיך אנחנו מביאות לידי ביטוי את הערכים שלנו ואת התרבות שלנו, ויש את הערכים המוצרים ויש את מה שבפועל קורה, ולא אחת אנחנו רואות ארגונים שיש להם בערכים באמת את הנושא של diversity, אבל אז כשאנחנו מסתכלים על הוגנות שכר, they doesn't walk the talk, וצריך לשים לב שאנחנו מציגות ומסתכלות למציאות בעיניים, בסדר? מסתכלים למציאות בעיניים וגם מראות ומראים להנהלה את המציאות בעיניים. אז קצת לגבי מדדים בעולמות של הדרכה ופיתוח ארגוני, וככה בצד ימין זה יותר הדרכה ובצד שמאל זה יותר העולם של הפיתוח הארגוני. למחוברות שמנו שקף משלה. מחוברות של אנשים היא אחת באמת הטרנדים הכי משמעותיים היום בעולם העבודה החדש, אז חשבנו שנכון ומגיע לשקף. אז באמת בעולמות של הדרכה, אחד הבייסיקס, בסדר? זה הנושא של שעות הדרכה לעובד, כמה שעות
כל אחד מהאנשים שלי בארגון עבר. זה יכול להיות בחלוקה על פי מקצועות ועל פי עובדים שהם למשל עובדים שהם לא פרופסיונליים, כן. לעומת עובדים שכן. רציתם להגיד משהו? אז באמת חלוקה לפי מקצועות, זה יכול להיות חלוקה לפי יחידות, ודרך אגב כשאני מסתכלת על שעות הדרכה לעובד, ואני לא מדברת כרגע על הדרכות על פי חוק, בסדר? הדרכות על פי חוק אני שמה רגע במקום אחד, ואת ההדרכות המקצועיות או הדרכות שהן מעבר להדרכות על פי חוק אני שמה במקום אחר. דרך אגב כשאנחנו מודדים שעות הדרכה לאדם ומחלקים את זה על פי מחלקות או על פי יחידות ארגוניות, זה אומר גם משהו על הניהול באותו ארגון, ובאיזה מידה אותו מנהלת או מנהל מבוססי פיתוח, בסדר? לא רק שימור אלא גם פיתוח של האנשים שלהם, ושוב, לא מדברים על הדרכות על פי חוק אלא על משהו שהוא מעבר. שביעות רצון מהדרכה, בכלל העולם של מדידה של הדרכה, אז יש את מודל קירקפטריק למי שמכיר, שזה מתחיל באמת מהתגובה שלנו להדרכה, עד כמה אנשים נהנו או לא נהנו בהדרכה, וזה ממשיך ועולה עד ROI. אני מכירה מעט מאוד ארגונים שבאמת מודדים ROI, אבל אני אומרת, אחד הדברים לפחות שאנחנו רוצים ללמוד, אם אנחנו לא מודדים, רוצים למדוד, אם אנחנו לא מודדים ROI, זה גם את השביעות רצון מההדרכה, אבל גם את האפקטיביות של ההדרכה. באיזו מידה ההדרכה השיגה את המטרות ששמנו לה. אוקיי? מה קרה אחרי 3 חודשים? מה קרה אחרי חצי שנה עם ההתנהגות של האנשים? אם ציפינו שהאנשים שלנו אחרי ההדרכה ידעו מיומנות מסוימת, בסדר? או איזה כלי מסוים, כמה באמת זה השיג את המטרות, וזה משהו שאנחנו נרצה למדוד באפקטיביות הדרכה. פיתוח ושימור עובדי הליבה, אז כמובן זה תהליך שלם של זיהוי, סקר שביעות רצון ארגוני, דייברסיטי, כל העולם של מגוון ויחסי ייצוג, ואתם תקבלו את המצגת, ויש פה באמת על כל אחד מה-KPIs, איך מודדים ומה המשמעות שלו, ומה המשמעות של ההצגה שלו. אז בואו נדבר רגע על... עוד שאלה. כן. רק כשאת מודדת שעות מי מדבר או הדרכה, מדברת? שקמה לוי. בעניינים. יאללה, כן. בסדר. כשאת מודדת שעות הדרכה, האם נכנס שם גם, נכנסים לימודים שאנחנו שלחנו את העובד? לימודים חיצוניים? שאלה טובה. אני אגיד שלימודים אקדמיים לתפיסתי לא, קורסים בהחלט כן. קורסים והכשרות מקצועיות בהחלט כן, לימודים אקדמיים לא. זה מודדים במקום אחר, אבל הכשרות בוודאי. למה את שואלת? מעולה, תודה. כי אנחנו את רוב ההדרכות עושים בעצם על ידי מימון של לימודים חיצוניים, קורסים חיצוניים ולא אקדמיים דווקא, אלא הכשרות מקצועיות, ולכן עניין אותי לדעת. כן, אז אני אגיד שלתפיסתי בוודאי, זה בטח לא רק הכשרות שאנחנו עושים בתוך הארגון, בוודאי שאם שלחתי עכשיו אחד האנשים שלי לקורס של 120 שעות בתחום של מדידה ובקרה וטכנולוגיה, אז אני ארצה להכניס את זה פנימה, וזה ייכנס בתוך הממוצעים לחלוטין. אני בכלל מציעה את העולם הזה של שעות הדרכה לאדם, לחלק להדרכות על פי חוק, הדרכות מקצועיות, והדרכות שהן ברמת הפיתוח האישי. בסדר? כי אנחנו יותר ויותר היום שולחים גם אנשים להדרכות ולימודים שהם ברמה של פיתוח אישי. תודה. תודה על השאלה. עוד מילה אחת, אם את יכולה לחזור. בארגונים שמודדים איכות, בטיחות, הפרמטר השלישי, אפקטיביות ההדרכה, יכול להימדד הלכה למעשה במספר אירועי בטיחות, מספר סיכונים שאותרו, לחילופין ירידה ביילד, ירידה בתחום האיכות, ירידה בתלונות לקוח בנושא איכות, ההשפעה יכולה להימדד שם. זה מישהי שנמצאת באיזה... חלי, ביקשו פה לפרט לגבי מדד שינוי בשכר. את רוצה לפרט? כן, כתבתי לה שנפרט על זה בסוף, כדי שלא נחזור אחורה. את יכולה, אפשר גם עכשיו, אבל רגע, מי בנהיגה ורוצה להשתיק את הווייז שם? להשתיק את עצמה?
אחלה. שני מטף, את איתנו? רגע, אני אשתיק אותה. אחלה. זה דווקא הייתה עדי. מעולה. את רוצה שנחזור על זה בסוף? או שעכשיו? yes. טוב, בואו נדבר קצת על מחוברות. אני לא חושבת שיש ארגון שאנחנו נכנסות אליו היום שלא מדברים על מחוברות. מכל הכיוונים, בסדר? גם מהכיוון של המלחמה ומה שהיא עושה למחוברות של האנשים אצלנו, וגם בכלל של עולם העבודה החדש ומה הוא עושה למחוברות. אז איך אנחנו מודדים מחוברות ארגונית? ושוב, יש המון המון כלים ושיטות, ואנחנו באמת בחרנו להביא לפה 5 מדדים שמודדים מחוברות ארגונית. אז אני חושבת שהמדד הראשון והכי מוכר זה ה-Q12 של גלופ, שבאמת 12 שאלות, שזה סקר מחוברות ארגונית, שיש ארגונים שככה מודדים אותו כבר הרבה מאוד שנים, והוא מצוין. יש כמובן כל העולם של השתתפות, בסדר? אנחנו מודדים התנהגות, אז השתתפות בפעילויות של רווחה ארגונית, והשתתפות בפעילויות מחלקתיות. באיזו מידה אני מגיעה, באיזו מידה אני משתתפת, באיזו מידה אני משתתפת פעילה. כל העולם של ימי מחלה. אז מספר ימי מחלה לתקופה מוגדרת, מספר עובדים בעלי ימי מחלה, לעומת הממוצע הארגוני. אוקיי, אם יש לנו עובד או עובדת, ושוב, המדדים האלה הם לא stand alone, אם יש לנו עובד או עובדת שהם חס וחלילה עם איזו מחלה קשה, אז כמובן שזה לא בטוח שזה יעיד על רמת המחוברות שלהם. אבל אם אנחנו רואים משהו שהוא ככה לא מוסבר, בסדר? לא מוסבר באופן ברור ובהיר, אז שווה רגע לעשות שם בדיקה לגבי רמת המחוברות. והמדד שאני כן רוצה שנייה להתעכב עליו זה ה-ENPS. אני לא יודעת אם אתם מכירות או מכירים את ה-ENPS, אבל ENPS מגיע מהעולמות של שירות הלקוחות, בסדר? והוא מדבר על NPS, מדבר על Net Promoter Score, וה-E זה האמפלואי. בסדר? אנחנו לקחנו אותו מהעולמות של שירות הלקוחות, באיזה מידה תמליץ לאנשים לקנות מאיתנו, 1 עד 10, בטח שאלו אתכם את זה באינספור רכישות שעשיתם. אז לקחנו את זה רגע מהעולם של שירות הלקוחות ושל המחירות, לעולם של המשאב האנושי הארגוני, וזה ENPS. בסדר? הסיפור לגבי המדד הזה זה הסולם שלו והדרך שבה אנחנו מפרשים את המדד. אני חושבת שאחת הטעויות שאני רואה, ומכאן אני מקווה שאני אראה את זה פחות, זה שלוקחים ועושים ממוצע ב-1 עד 10, וזה לא עובד ככה. בסדר? המחוברים שלנו זה רק האנשים שענו 9 ו-10. כל מי שעונה או עונה 8 ומטה, הם אינם מחוברים. חלקם actively disengaged וחלקם רק disengaged, אבל 8 ומטה זה הלא מחוברים שלנו. גם אם אנחנו לוקחים את זה למשל לשביעות רצון מהדרכה, ומשתמשים ב-NPS לשביעות רצון מהדרכה, 9 ו-10 זה שבעי הרצון, 8 ומטה אינם שבעי הרצון, וזה משהו שצריכים לשים אליו לב. יש גם פה בפנים חלוקה, בסדר? 0 עד 6, זה ממש אנשים שמדאיגים אותנו. זה המרחיקים. 7 עד 8 זה הפסיביים, אוקיי? זה אנשים שהם לא ממש מחוברים, אבל הם גם לא actively disengage, הם לא יחבלו בארגון. אז זה ככה, היה לנו חשוב רגע להתעכב לגבי המדד הזה. ועכשיו אנחנו רוצות להראות לכם ככה כמה דשבורדים לדוגמה. אז שנייה לפני הדשבורדים, HR KPI אפשר לעשות לבד, ואנחנו בסוף נראה אקסל של מנהלת משאבי אנוש שהבינה את המשמעות ורצתה לעשות טרנספורמציה ולא קיבלה תקציב ועשתה לבד דבר יוצא דופן, ואני שמחה להציג לכם את זה גם כדי טיפה להרגיע, כי בסוף גם אם תבחרו 4 מדדים השנה, רק 4 מדדים, והראינו לכם המון ותסמכו עלינו, לקח לנו הרבה זמן לברור, כי זה עצום וענק, והצעתנו לכם זה פשוט להתמקד,
לבחור 3-4, לא להיבהל, וממש לעשות שזה יקרה, שזה יהיה מדיד, שזה יבוקר, כדי שנצליח להגיע לדאטה משמעותית, כדי לאתר מגמות, ואז חל השינוי. ולכן לא להיבהל. אז אנחנו נראה לכם שני דשבורדים. אחד נראה כך, וזה דשבורד של חברה שנקראת, סליחה, גקו בורד. זו חברה מדליקה, שבמקרה הזה בחרנו להראות לכם דשבורד של גיוס. אם אתם מסתכלים משמאל, אז יש גיוסים טכנולוגיים, הריבוע באמצע למעלה אלה גיוסים שאינם טכנולוגיים, ואנחנו יכולים ויכולות לראות בריבוע משמאל, שהחבורה עומדת על 18 ימים עד לגיוס, ו54 ימים עד למילוי תקן בממוצע. הם בודקים, בואו ניקח קצת ימינה כדי להספיק, אנחנו רואים את ההבדלים בין הטכנולוגי ללא טכנולוגי על אותם פרמטרים, ומה שיפה זה שמימין הם בודקים את עלויות הגיוס, והם בודקים את זה לפי חודשים. הטבלה למטה מראה לנו את הפייפליין, ומה קורה לפי מחלקות, או לפי תחומים, או לפי תקנים, וכך יש בקרה מלאה גם על על הכמויות, וגם על ההתפלגויות. אנחנו נשלח לכם בקבוצה קישור לאתר. מה שיפה באתר זה שהוא מאפשר לנו, למי שמבקר באתר, לבנות דשבורד עצמאי. המחיר שאני שילמתי על הביקור באתר הזה היה לילה שלם של משחק בדשבורד עד שראיתי זריחה, אבל זה יוצא מהכלל. הדשבורד השני שאנחנו רוצות להראות לכם, הוא דשבורד שעוסק בקור HR. אנחנו רואים כל מיני התפלגויות, אנחנו יכולות להגדיר בדשבורד כל התפלגות. זה דשבורד שלקחנו מפטר סימון, יועץ ארגוני, איש דאטה ואנליזות ומספרים, שממש צריך להיות חבר קרוב מאוד של הילה ושלי, כי זה בדמנו הטרנספורמציה הזו והשינוי הזה. אתן יכולות להסתכל, יש פה כמה פרמטרים מאוד משמעותיים, יש פה אחוז תחלופה, יש איכות גיוס, יש כאן שביעות רצון מרווחה, יש פה התפלגות לפי ג'נדר, וזה דשבורד שהוא חי, הוא מעודכן כל הזמן למול כל פעילות של HR במחלקה. אבל מה קורה כשאין דשבורד, ומה קורה כשאין תקציב בשנה, או יכולת או רצון? הילה, את פותחת לי לשיתוף? סורי, בואי ובואי. כל טוב. הנה את. אז היה חשוב לנו להראות לכם את אותה עבודה של אותה מנהלת HR, גיליון אקסל פשוט פשוט פשוט, שעושה הבדל עצום וענק. הוא לא מחובר למערכות, הוא דורש עבודה, צריך למלא אותו ידנית, אבל בתום אותה שנה, אני חושבת שהמשפט הכי משמעותי שקיבלתי ממנה היה, חלי, סיימתי טרנספורמציה, וזה בא לידי ביטוי גם בתקציבים שהיא קיבלה לשימור, תקציבים למחוברות, היכולת להניע מנהלים לעצירת תחלופה מתוך אחריות אישית ולא מתוך ביקורת על ה-HR, ההבנה שהם נמדדים על תחלופה יצרה שינוי דרמטי בארגון. אז אני מראה לכם אותו, והוא מאוד פשוט.
היא בחרה לבדוק בטבלה הראשונה איזה כמה פרמטרים מקרו. שיעור משרות, היא קבעה תקן של 90%, זאת אומרת מאויש למול תקנים פתוחים, היא קבעה לעצמה יעד לעמוד ב-90%, לצורך העניין נשארתי רק את השורה הזו, וזה היה על 23, אז אני רואה שהיא סימנה באדום את אוגוסט ואוקטובר כחודשים בהם היא הייתה מאוד רחוקה, אין לה ירוקים, אבל היא עשתה לעצמה הנחה קטנה ועשתה תחלת את המאוד קרובים ל-90%. אנחנו רואים עוד פרמטרים, שימור למול חדשים, יציבות של עד שנה, היא קבעה פרמטר שיציבות זה שנה ומעלה, והיא בדקה לפי מחלקות, אבל פה זה ארגוני, כלל הארגון, כמה מכלל העובדים הם בוותק שמעל שנה. היא קבעה יעד של 85%, שזה יעד מאוד מאוד יומרני. פרמטר השלישי הוא שימור עובדים, זאת אומרת, היא בדקה לפי מחלקות ברמת הקבוצה, היא בדקה מגמה בתחלופה ובמסיימי העסקה, היא שמה יעד של 50%, ושמה יעד כספי לעלויות תחלופה של פחות מ500,000 שנתי. הטבלה הבאה שהיא בחרה למדוד ולבקר, זה דרישות גיוס למול גיוס בפועל. אנחנו רואים את ההתפלגות לפי אזורים, לפי סייטים בחול, דרישות למול בפועל, ושם היא בדקה פערים, גפים, יתרה מראש מחלקות או אזורים שהגפים גדולים מאוד, וידע לתת מענה ולהתערב בצורה פרואקטיבית לפני שהמשבר קורה. הטבלה השלישית מדברת על שיעור עובדים יציבים. אחרי שבדקנו ועשינו ביחד אנליזה על התחלופה, מצאנו מהר מאוד שיש אחוז תחלופה מאוד גבוה בשנה הראשונה, בהישרדות של השנה הראשונה. אחר כך עשינו drill down ובדקנו גם 3 חודשים, אבל היא התייחסה לשנה, וראינו אחוז תחלופה מאוד מאוד גבוה, ידענו לראות איפה זה קורה, באיזה מחלקות, ידענו לעזור שם באונבורדינג, ידענו לעצור ולתת כלים למנהל, הסבנו את תשומת ליבו, ראינו שינוי משמעותי רק ברמת המודעות של המנהל. התחלופה שינתה מגמה, לא ירדה לחלוטין, עשינו עבודה גם של שימור בתוך הארגון, איתרנו עובדי ליבה, עשינו עבודה עם המנהל, אבל בהחלט נגענו באונבורדינג ועשינו בו שינוי מאוד מאוד משמעותי. הטבלה הבאה, ולפני אנחנו ממש לקראת הסוף, היא בחרה לבדוק את שיעור העובדים הקבועים, שוב מעל שנה מאחוז מכלל החברה, נתנה לעצמה יעד של 90%, וזה מסכם את הפרמטר הקודם. הטבלה הבאה זה התפלגות לפי חטיבות ומחלקות, וכאן אני רוצה להתעכב ממש. עצם השקיפות בנתונים, והעצירה פעם בחודש, ושליחת הנתונים פעם בחודש לכל המנהלים, כשכולם רואים את המגמות ואת הנתונים של כולם. ופעם ברבעון כשהיא הציגה את זה לכולם פרונטלית, גם ברמת ההנהלה, אני באמת לא יכולה לתאר לכם איזה שינוי זה חולל. בראש ובראשונה ברמת המודעות למספרים, למגמות, לכמויות, מנהלים לא רק ראו את המגמות של עצמם, הם בדקו את עצמם בהשוואה לאחרים. once הם בדקו את עצמם בהשוואה לאחרים, היה מאוד ברור מי השולף הכי מהיר במערב שם, ומי יודע לשמר ולשמור, וכשהסתכלנו על אלה שיודעים לשמר ולשמור, בדקנו את אחוז המקצועיות של העובדים, כדי לראות שבאמת
השימור הוא של הון אנושי ברמת המייסטרים ועובדי ליבה, ולא ברמה של עובדים שלא מצליחים לעמוד ביעדים של המחלקה. זו הייתה טבלה שהייתה ממש דרמטית, היא הייתה game changer, והיא הפכה את המנהלים לשותפים פעילים משמעותיים בעצירת התחלופה, ושם זה קרה. הטבלה האחרונה שהלכה ממש בצמידות, בחיבור הדוק עם הטבלה הקודמת, זה לא רק להראות את כמויות התחלופה ואת המגמות ואת ההשוואות במספרים, אלא גם להראות את זה בעלויות. וכאן נשמטות הלסתות של המנהלים. ברגע שאנחנו יודעות לתרגם את זה לכסף, וברגע שהם מבינים שזה פוגע להם ברווחיות של המחלקות, שזה כסף שנופל מהם, כשכל מה שנדרש זה להיות רתומים, מודעים ולעבוד במחוברות. ולדעת לחזק את הקשרים, לדעת להיות מנטורים, לדעת להקשיב לעובדים, לדעת לפעול בשקיפות, ולפי כל הפרמטרים שדיברנו עליהם בוובינר הקודם. אז זו דוגמה לדשבורד הכי פשוט, שעשה שינוי מאוד מאוד דרמטי. הילה. מעולה, תודה. אני מציצה רגע ככה על ההודעות, ואני רואה, כן, יש אקסלים, ואפשר לחלוטין לבנות אקסלים כאלה, אוקיי. לבנות אקסל כזה, וכמובן, אוקיי. אז ככה תראו, נגענו באמת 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 רק בקצה הקרחון, וכמובן שגם חלי וגם אני כאן כדי לעזור לכם לשנות DNA, ללוות בהגדרה ובהטמעה של KPIs בארגון. אנחנו עושות את זה היום ונשמח לעשות את זה כמובן איתכם. אני אגיד, אני חושבת שרוב המשתתפות והמשתתפים פה הם באמת מקבוצת הוואטסאפ שלנו. מי שלא, אז יש לנו קבוצת וואטסאפ, שמתי את הקישור בצ'אט, קבוצת וואטסאפ שמתהווה בימים אלה. זו קבוצה שעוסקת בפיתוח ארגוני, בפיתוח ארגוני, ובאמת ממוקדת בעולמות האלה. היא מיועדת ל-HRBPs, למובילות תחומי HR בארגון, ובאמת מי שעוסקת בעולמות של פיתוח ארגוני. אנחנו מעלות בה כמובן וובינרים כמו שראיתם וטיפים, ויש הרבה ככה תוכן ולמידת עמיתים. אז מי שרוצה או רוצה להצטרף לקבוצה, מוזמנים ככה ללחוץ על הקישור שנמצא בצ'אט. ואני אגיד רק שלוקח לנו איזה ככה דקה או שתיים לאשר, כי אנחנו באמת בודקות בקפידה כל אחת ואחד שמצטרפים, כדי לוודא שזו קבוצה מקצועית ואיכותית. יש לנו ממש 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 עוד 4 דקות. אז שאלות, התלבטויות, דברים שלא היו ברורים, דברים שאתם רוצים לפתח, אני מיד מפסיקה את השיתוף, ואתם מוזמנות ומוזמנים לשאול ולהתייחס. רציתי לדעת אם יש מישהי או מישהו בקבוצה שמתומרץ לפי המדדים, יעדים אצלו. במקום הבונוס השנתי, מקבל לפי ההישגים. שאלה מעולה. אני אענה לך למול הארגונים שאני מלווה, ואני מלווה מספר ארגונים בתחום הזה. מעט, אני חושבת על ארגון אחד בתחום הפיננסי שכן מתמרץ, אבל תלוי באיזה עולמות אתה נמצא. בעולמות התעשייה המסורתית, עמידה במדדי KPIs זה בייסיק כדי להיות ראוי להיות חלק. זה שם, זה ממש האורים והאטומים, זה עמוד הענן, זה מוביל את כולם, זה גורם לכולם להיות בשיפור מתמיד, זה תפיסת עולם, זו תרבות, ולכן אולי בהתחלה אפשר להמריץ ולאו דווקא בשכר או בכסף, אבל זה לא תלוי בזה. ברוב הארגונים שאני מכירה זה פשוט
תפיסת העולם המשמעותית של הארגון. אנחנו מדברים על יחידות משאבי אנוש, כן? כן, כן. כן, לא מתומרצים באופן ישיר על עמידה ביעדים, אבל זאת אומרת, זה משהו שהוא כאילו מחויב במציאות. אני מסכים, זהו, רציתי לדעת כמה זה קורה. זה לא קורה. כן, אני לא מכירה ארגונים שבהם... אני חושבת שזה לא בקשר ישיר, אבל once עמדת במדדי KPIs, בסטנדרטיזציה, או הגעת לביצועים מרשימים, טובים, עמדת בתקנים, אני חושבת שבצורה עקיפה, לא ישירה, זה מאוד משפיע על הבונוס השנתי, על השביעות רצון, על הגידול בשכר, אבל אני לא מכירה ארגונים שזה מותנה בזה. אני יכול להגיד שאצלי עשינו איזשהו שינוי במערך התמריצים, ביטלנו את הבונוסים השנתיים, גם לי, ובעצם כל אחד יכול להשיג יותר, אם הוא עומד ביעדים שלו, כולל אותי. וואו, מעניין ממש. לזה, נראה לי שזה אחלה הזדמנות לכולם. מאיפה אתה מגיע, ברק? חברה שנקראת רוהר, אנחנו גם סיטונאות, גם קימונאות. הזדמנות מצוינת להראות ביצועים. אני חושב שזה נכון גם בהייטק, זה לא משנה איפה הייתי יושב, אני חושב שבכל מקום אפשר למדוד ובכל מקום אפשר, אם זה הייטק, לואו-טק, פרמצפטיקה, ביצועים של HR אפשר למדוד בכל מקום. לגמרי, זו המהות של כל הוובינר, אבל התגמול, זו מחשבה חדשנית ומעניינת ממש. אתה תצטרך לשתף אותנו. יש לי 3 מדדים שונים כל רבעון, לפי ההשתנות. אתה יכול לשתף אותנו אילו מדדים, לפי מה אתה נמדד? הדבר הראשון שהיה לי זה שינוי מקורות הגיוס, ולדוגמה לא להשתמש בחברות השמה בכלל, הכל לעשות אין-האוס, זה יכול להיות גיוון תעסוקתי, זאת גם לשנות את, לדוגמה, ניקח, אנחנו ארגון מעורב, המון בני דודים, מה שנקרא לפחות 40%, רובם במחלקה מסוימת, ואז כשהיינו מגיעים לרמדאן פשוט נעצרנו, והיינו צריכים לעשות איזשהו גיוון שם, אז גם הצלחה בגיוון. זה אחד נוסף, יש מה שנקרא שיפור במועדי הגיוס, תוך כמה זמן אנחנו מצליחים לגייס. שינוי, בדיוק, גם השפעה על מנהלים אחרים בשימור שלהם, זאת אומרת, לי יש חלק בזה שאני מצליח לשנות את המנהלים האחרים, וגם הם מתומרצים על השינוי של עצמם, כמה הם מצליחים לשמר בתוך המחלקה שלהם. וואו, מרתק, ברק. הם מושפעים, מה שנקרא, מקבלים מקל בראש, לא מקבלים את הבונוס אם הם לא הצליחו לשמר. מרתק, בהצלחה. זה באמת חשיבה שהיא חדשנית ולוקחת את עולם ה-KPI זה ככה כמה צעדים קדימה וזה מקסים. אני לא מכירה הרבה ארגונים שככה מתמרצים באופן ישיר, בטח ובטח לא בעולמות ה-HR. אני אגיד שאנחנו כבר ב4:01, אז אם יש ככה עוד שאלה אחרונה או איזה נשמח לענות, אם לא, אנחנו פה בוובינרים 1 לחודש, וכמו שהגעתם היום, אז אנחנו נשמח לראות אתכם עוד חודש. המון תודה. שיהיה, אנחנו כבר עוד שנייה בסוף שבוע, נכון? שיהיה סוף שבוע רגוע ושלב ושקט, והלוואי ותהיה עסקה ויחזירו לנו את כל החטופים. אמן. ושישמרו לנו החיילים והאנשים היקרים, ושיהיה המשך ערב נעים ושקט. תודה. להתראות. נשתמע. ביי, תודה רבה. נשתמע.